שיהיה בן 25, יהיה כוכב עולמי, ויהיה מאוד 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 מפורסם, אני אמכור את הצילום הזה בהמון כסף. ואתה תשמע בבית קפה עם סיגר, מה? ג'וינט אורגני, מה זה סיגר? סיגר? אני אצטרך לך. אה? אין לך מכן. אברהם עושה לנו קונצרט. איזה קצב יש לו? זה בילה, שרון קפיינה. שרון קפיינה. ביי. ביי, תודה. כל הכבוד.